היום אנחנו עם מבזק קצר של חדשות ועדכונים. <עוד> אני מצלמת את הסרטון היום כיוון שהרבה מכן פנו אליי ושאלו מה קורה עם סרטונים חדשים, אז euh, אני רוצה להרגיע אתכן, הכל בסדר, לא קרה כלום, פשוט יצאתי לחופשה קצרה. חופשה שהביאה הייתה הרבה מאוד הפתעות שיגיעו בהמשך. בין השאר גם הייתי בתאילנד. ולא שכחתי אתכן, גם שם צילמתי המון והבאתי לכם המון חומרים לסרטונים חדשים. אז זה מה שצפוי לנו בעצם בהמשך. גם הציפורניים היפות האלו שכולן שואלות אותי מאיפה ואיך זה הגיע. אז זה גם מתאילנד, וצילמתי לכן את כל התהליך ואיפה בדיוק נמצא המקום הזה. זו הפעם הרביעית שלי שם, וחשבתי שהפעם יהיה נחמד מאוד אם אני אעשה איזשהו סרטון סיכום של... מה כדאי לקנות שם, איפה כדאי אה, לבקר ומה אסור לפספס, אז זה צפוי לנו בהמשך. בהמשך לסרטון אה, של תאילנד, אני חושבת גם לעשות בכלל אה, סרטון אה, קניות בחו"ל, כי אני לאחרונה מוצפת בהמון המון המון פניות שלכן אה, מה לקנות אה, בחו"ל, בעיקר בארצות הברית. אז אני חושבת שאני אעשה ככה סרטון אה, מרוכז לגבי אה, מוצרים שאני אוהבת ומה לא כדאי לפספס אה, כשנוסעים לחו"ל. אני פשוט לא מספיקה לענות אה, למיילים שלכם, אני באמת משתדלת לעשות את זה ולעשות את זה מכל הלב, אבל אני לא תמיד מצליחה להגיע לכולם, ואני חושבת שזה יהיה פתרון טוב, פשוט לצלם איזשהו סרטון כזה שיהיה לכם ככה אה, נגיש, קל אה, וזמין, אז זה גם אה, צפוי לקרות בקרוב. יש גם שינויים בחנות של האתר, משהו שהוא יותר קוסמטי, וגם מוצרים חדשים שלאט לאט יתחילו להיכנס. חלק מהמוצרים הם מוצרים שאני עבדתי עליהם המון המון המון, גם מבחינת הפיתוח שלהם וגם מבחינת העיצוב שלהם. חלק מהמוצרים הם מוצרים שבחרתי במיוחד אחרי בדיקה מאוד מעמיקה של מוצרים באותה קטגוריה. והמוצר הראשון הוא מעגל ריסים, בטח ראיתם אותו כבר באתר. זה מעגל הריסים שלי, הוא באמת מאוד מאוד נוח, הוא ארגונומי, יש פה ידיעות אחיזה מאוד... נוחות. כאן יש בעצם סוג של גומי מאוד נעים ורך, ככה שבאמת מאוד קל לעבוד איתו ומאוד מאוד נוח. הכרית כאן היא כרית מאוד גמישה. שמאוד קל לסגור עליה את המעגל בצורה כזו. הכל, כמו שאמרתי, נבחר בקפידה. יש כאן uh, קפיץ uh, מחוזק, והכימור כאן הוא כימור uh, לא מאוד uh, עגול, כך שיהיה באמת uh, נוח להשתמש, ונוח להשתמש uh, באופן uh, uh, אישי uh, על עצמך. אז uh, זה אחד המוצרים החדשים שנכנסו לאתר, ובאמת לקח לי המון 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 זמן uh, לבחור ולהחליט שזה מה שאני רוצה. עברתי על המון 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 מעגלי ריסים בצורות שונות, בגדלים שונים, עם ידיות אחיזה שונות וכל מה שאתן לא רוצות, והגעתי למסקנה שזה הכי טוב מכולם, אז את המעגל הזה אפשר לרכוש כבר באתר, אז אני מקווה מאוד שתהנו ממנו. וכמו שאמרתי, אני מתכננת לכן המון סרטונים בקרוב. גם מתוכנן סרטון תאילנד שמדבר על קניות, מה לעשות ומה לא לפספס. גם מתוכננת סדרת המשך לכל מה שקשור למותגים. אז יהיה גם תראפאי שהרבה מכן ביקשתן, זה ממש אוטוטו מה עוד צפוי לנו? פורים מתקרב, ואני יודעת שאולי זה נשמע לכן רחוק, אבל מבחינתי פורים מתחיל ארבעה חודשים לפני החג עצמו, ככה הכנות וכל מה שקשור לזה. אם תשימו לב, בערוץ יש כבר סרטונים חדשים שעוסקים באיפור לפורים, אז אתן יכולות כבר לראות ולצפות. וגם מתוכננים מדריכים נוספים. אז אם יש לכם בקשות לדמויות מסוימות, לאיפורים מסוימים שהייתם רוצות לראות לקראת פורים, אז תכתבו לי, תכתבו לי בתגובות, כי אני כבר עובדת על זה עכשיו, אז כדי שהכל יהיה מוכן בזמן לחג. ואם כבר מדברים על תגובות, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל יוטיוב uh, שינו קצת את כל מה שקשור למערכת התגובות שלהם. אני לא יודעת למה הם עשו את זה, אבל זה מאוד מאוד מקשה לכל מי שיש uh, ערוץ יוטיוב. Uh, לי מאוד קשה uh, להגיב לכן uh, ישירות. Uh, אם שמתם לב, אני לא לכולם יכולה uh, להגיב ישירות לתגובה שלהן. אני גם לא רואה את כל התגובות uh, שאתן uh, כותבות לי. פעם היינו מקבלים התראות, על כל תגובה שנכנסת היינו מקבלות התראות, היום זה כבר לא ככה, המערכת נהייתה קצת יותר מורכבת. ועשה בלאגן שלם ביוטיוב, וכל מי שיש לו ערוץ מסודר, באמת ככה די כועס על העניין הזה, אז תבינו אם אני לא מגיבה באופן מיידי. ומבחינתי הפתרון לזה כרגע, עד שיעשו איזשהו שינוי, זה פשוט תגיבו לסרטון שנמצא אצלי באתר, לא ביוטיוב. ואז יהיה לי הרבה יותר קל ככה לראות מה אתן כותבות ולהגיב לכן באופן מיידי. וכמו שאתן יודעות, אני באמת משתדלת לענות לכולם, אז עד להודעה חדשה, עדיף באמת שתכתבו לי בתגובות שנמצאות בתוך האתר, בסרטון שנמצא בתוך האתר. זה יהיה הרבה זה יהיה הרבה, הרבה יותר קל ויותר ידידותי לכולם. אז זהו, עד כאן להפעם, כמו שאמרתי בהתחלה, סרטון קסר של עדכונים וחידושים. אני מבטיחה שסרטונים... יותר מושקעים יעלו בקרוב, תהיו קצת סבלניות כי הכל הולך לאט לאט לצבור שוב תאוצה. אז באמת מצפה לנו עונה פוריה ושפע של מידע. אני שמחה מאוד שהצלחתי להקליט את הסרטון הזה ככה בין לבין כל העומס, וכמו שאמרתי, סרטונים חדשים צפויים בקרוב, אז תדאגו להירשם לערוץ שלי כדי לא לפספס. תודה רבה שהייתם איתי ואנחנו נתראה במדריך הבא.